ואנחנו מצרפים לנו יונתן הדר, לשעבר נספח כלכלי באיטליה. אנחנו נעבור מארצות הברית לאירופה. יאנה, אתמול בעקבות משאל העם שהיה שם, מתברר שהאיטלקים, או לפחות רנצי, לא למד מהבריטים. כן. תראי, צריך להסביר, שואלים אותי הרבה היום, האם זה אומר שאיטליה תפרוש מהאיחוד האירופי, זה עדיין לא אומר, לא מאיחוד האירופי ולא מגוש האירו. אז אולי צריך מדובר... ללכת שניים, שלושה צעדים אחורה, משאל העם היה בסוגיות כלכליות? לא, משאל העם היה בסוגיות פוליטיות, משפטיות, משאל העם היה לגבי שינוי החוקה וצמצום למעשה הסמכויות של הסנאט, צמצום הסמכויות של המועצות האזוריות לטובת העצמת הסמכויות של הממשלה וראש הממשלה. צריך להגיד שהרגולציה החזקה הזאת והחוקה הזאת נוצרה לאחר התקופה הפשיסטית באיטליה בשביל גם ליצור בלמים ומאזנים נכונים. עכשיו כשרנצי למעשה בתפקיד, הוא רצה לעשות את השינוי הזה בחוקה בשביל להקל ולעשות ביתר קלות רפורמות כלכליות במדינה, שזה לא ייתקע בהצבעות בסנאט ובהצבעות בבית התחתון, שזה יעבור ביתר קלות. בסופו של דבר צריך להגיד שבמשל העם השינוי בחוקה באמת נדחה מהרבה סיבות. אחת הסיבות באמת זה כי הוא שם במשל העם הזה את עצמו ואת האג'נדות שלו. אם אתם לא מאשרים, אני כן, מתפטר. והוא ככה באמת הודיע היום שהוא יתפטר. צריך לראות מה הנשיא יחליט לגבי זה, ואם הוא באמת יחליט על הבחירות מוקדמות או לא. אבל הסיבה הנוספת שגם הרבה אנשים מתוך המפלגה של רנצי התנגדו לשינוי הזה בחוקה, והרבה אנשים במרכז ימין, גם אגב ברלוסקוני, זה בגלל הסכנה גם שקיימת בשינוי החוקה. אם לדוגמה עכשיו רנצי הוא מתאים את השינוי הזה לעצמו בשביל שהוא יעביר שינויים כלכליים, אבל אם לדוגמה יעלה מישהו בעייתי יותר ושנוי במחלוקת יותר, ויהיה לו יותר קל להעביר את החוקים שלו בלי האיזונים הבלמים הקיימים כרגע. לכן יש פה הרבה מורכבויות. בכל אופן באיחוד האירופי אומרים היום שזה לא מתקרב לברקזיט, זה עדיין לא ברמה הזאת, אבל כמובן שזה מכה לערכים האירופיים ומכה לדרך של אירופה, במיוחד כשאת רואה שהתוצאות של משאל העם נותנות גיבוי ודחק וכוח מסוים לתנועות פופוליסטיות ואותה תנועת חמשת הכוכבים שמאוד התחזקה באיטליה. אני רוצה לשאול אותך, יונתן הדר, עד כמה זה יפגע בכלכלה של איטליה, שהיא אחת מהכלכלות החזקות, הגדולות יותר נכון, של אירופה. גם חזקות, גם אחת מהכלכלות הגדולות בעולם, לא רק באירופה. אני חושב שזה יחזיר את איטליה קצת אחורה ללפני כמה שנים שבהם רנצי התחיל את הפעילות שלו, ובתקופה הזאת היו הרבה חילופי שלטון, וזה אף פעם לא טוב לנושאים כלכליים. אז זה כן יחזיר אותם אחורה, אבל בוא נגיד, הדברים הבסיסיים של איטליה לא השתנו בצורה מהותית, זאת אומרת, גם לטוב וגם לרע. כלומר, אין לדאוג ליציבות הכלכלית של איטליה? קצת כן, כי יש את כל הנושא של... אנחנו לא נראה... את המשבר שהיה ביוון או בספרד. נכון, זה כנראה לא יקרה, למרות שתמיד כשיש, לא כלכלה, זה יש את הנושאים הכלכליים המאוד רציונליים, ויש גם נושאים של הנפש, של האזרחים. ובנושא הזה תמיד אי אפשר לדעת מה יהיו בעצם התוצאות של דברים שמשתנים. אבל כשמסתכלים, דברים לא השתנו בצורה כלכלית, ודווקא השתפרו באיטליה בשנים האחרונות, בעקבות הפעולות של רנצי. אז אנחנו נראה שוב אי יציבות כלכלית, שמשליכה קצת על אי יציבות כלכלית. במערכת הבנקאית שראינו ממש על סף קריסה לאחרונה, עם כמה בנקים, על סף פשיטת רגל, איך זה ישפיע לדעתך? המערכת הבנקאית באיטליה היה לה סיפור קצת דומה למערכת בארץ, שהיא דווקא, בגלל שהייתה מאוד מאוד שמרנית, יחסית לא היו בה הרבה בעיות, אבל יש בעיות הרבה יותר גדולות של איטליה עצמה, שיש לה חוב מאוד מאוד גדול. החוב הזה לא השתנה, דרך אגב לא השתנה ב-20 שנים האחרונות. זאת אומרת ששוב, אני אומר, אם יקרה משהו, זה יקרה בעיקר בגלל איזשהו לחץ פסיכולוגי, שמישהו אומר, אוקיי, עכשיו זה הזמן לעשות משהו, אבל הדברים הרציניים, הכלכלה האיטלקית מאוד מאוד חזקה, יכולה, כן, לשמור על יחס חוב שהוא מאוד מאוד גבוה יחסית בעולם, אבל יכולה לשמור עליו גם עכשיו. כן. בכל זאת, מה צפוי עכשיו?
הוא מתפטר, רנסי, ו... הוא מתפטר והוא מגיש התפטרות לנשיא. מה שצריך עכשיו נשיא לעשות זה לקבל החלטה מה, האם הוא מקבל את ההתפטרות, האם הוא יבקש מרנסי בשביל לשמור על יציבות להישאר כמה חודשים בשלטון. הוא גם יכול לבקש, שזה אומרים שזו האופציה הסבירה ביותר, הוא גם יכול לבקש משר האוצר שלו להיות בראש ממשלה טכנוקרטית, אם אפשר להגיד, שתתפקד עד הבחירות שצריכות להיות ב-2018, אבל יש גם הרבה לחץ פוליטי של אותן מפלגות שתמכו בהתנגדות לשינוי בחוקה, שלוחצות על כן קיום בחירות עכשיו. אז השאלה אם באמת הוא ילך בעקבות אותן דרישות של המפלגות האלה ויקדים את הבחירות ויעשה אותן בזמן הקרוב, שאז זה יכול באמת להכניס את איטליה למערבולת פוליטית וחברתית כמה מסוימת. כמה ממשלות היו בעשורים האחרונים? 60 ומשהו, כן. 60 ומשהו ממשלות, זה אומר מה, ממשלה מתחלפת פעם בשנה? פעם בשנה וחצי, שנתיים, כן, כן. זה החוסר היציבות שקיים באיטליה כבר הרבה מאוד שנים, וזה גם בגלל כל המערכת הספוכה שקיימת להם באמת בחוקה ובשלטון, שגם דורשת הרבה אישורים לכל חוק שעובר. אני רוצה אז לשאול אותך ממש לקראת סיום, יונתן הדר, אז אולי כל הסיפור הזה של האיחוד האירופי פג תוקפו, כי המדינות האירופאיות חוזרות להסתגר בתוך עצמם, רוצות לבדל את עצמם, רוצות את הערכים שלהם, למרות שהן חולקות ערכים משותפים, בכל זאת, בסופו של דבר כבר יודעים שזה לא יהיה אמריקה או ארצות הברית של אירופה, מה שנקרא. אבל יכול להיות שזה הכיוון, וזאת עוד לבנה אחת שמתפרקת מתוך המבנה הזה של האיחוד האירופי. אם מסתכלים על איטליה, זה לא נכון, שוב, זה נושא יחסית פנימי שאנחנו מסתכלים על איטליה היום, שמה שקרה שם הוא גם חששות מעבר, מעבר הפשיסטי, שלא רצו לתת לזה איזה פתח שיקרה שם משהו כזה. אני לא חושב שאיטליה היא הלבנה הזאת, גם כשמסתכלים על יחסי הכוחות הפוליטיים, עדיין איטליה רוצה להישאר באיחוד האירופי, רוצה להיות חלק ממנו ולעשות דברים, כאילו, להשתתף בכל המשחק האירופאי. אני לא רואה שזאת היא הלבנה. יכול להיות שאחרת תהיה, אבל לא זאת. אנחנו נסתפק בדברים האלה שלכם, יונתן הדר, יאנה סורדנה, תודה רבה.